עונה הרב שאני בן גדולים, בן מלכי קדם. איך אני אחטא? איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים ולאבותיי כל הימים? ואם חלילה וחס לא יכיר מעלתו ומעלת אבותיו, נקל יהיה בעיניו ללכת בדרכיו הפריצים, להיגלות נגלות כאחד הנבלים, למלות תאוותו בחיקו. כאשר אמר המשל, כל מי שאין מתבייש בנפשו, כל מי שאינו מתבייש בנפשו, אין לנפשו ערך בעיניו. על כן האיש העובד ישתדל תמיד להשיג ערכו וערך הצדיקים והחסידים ומעלתם, חשיבותם וחיבתם לפני השם יתברך ודבקותם, ויבין וישכיל וידע כי יוכל להשיג מעלתם וחשיבותם וחיבתם. שכאלה מספרים סיפורי צדיקים, אז זה כדי להגיד, וואו, איזה גדולים הם היו. אנחנו, מה אני אראה לך שאני יכול להגיע לשם? זה לקח את הסיפור של הצדיק, כמו ללמוד ממנו איך להיות טוב, הוא למד איך לא להיות טוב. אין לי אין סיכוי, הם היו צדיקים. מה זה הם היו צדיקים? הם לא עבדו. כמוני כמוך, והם עבדו על עצמם. זה מה שהוא אומר. אשר יעבוד כמותם, איך יגיע אליהם? כל ימי חייו, ועיתותיו, ושעותיו, ורגעיו, תראו כמה מילים, כפי כוחו והשגתו. כמו שנאמר, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבלך לעשותו. איפה זה כתוב פרשת? ניצבים. שם כתוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבלך, כי המצווה הזאת. כך כתוב, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקי. לא בשמיים מלמור, מי יעלה לנו השמיימה, ויקחה עלינו, וישמיענו אותה ונעשנה. ולא מעבר לים מלמור, מי יעבור לנו לעבר לים, ויקחה עלינו, וישמיענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבביך לעשותו. שמעתם? זה לא בשמיים, וזה לא מעבר לים, וזה אפילו לא מעבר לשולחן. אתם יודעים איפה זה? פה. בפיך ובלבבך, זה גם לא מעבר לשולחן, זה אפילו לא צריך להזיז את היד. זה פה. הרמב״ם אומר שהמצווה הזאת, איזה מצווה זה מדובר? כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, איזה מצווה הזאת? מצווה הזאת, איזה מצווה? לא אמרת איזה. הרמב״ם זה מדובר על מצוות התשובה. אדם חושב איך יחזור בתשובה, איך ישתנה, וואי, זה כזה רחוק ממני, אין לי כוח, וואי, כמה פריטים, וכמה דברים, וכמה כללים, ואי אפשר למנות את העבירות, יכלה הזמן והם לא יכלו. ועל איזה אבקש, על הגדולות או על הקטנות, על הישנות או על החדש, מה אני עושה, ריבונו של עולם? עזוב, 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 מתייאש. טיפש! קרוב אליך הדבר מאוד, רק תחליט. תקבל, תחרט חרטה גמורה, תעשה וידוי חרטה וקבלה לעתיד וגמרנו. ותתחיל דרך חדשה, חרטה אמיתית וקבלה אמיתית לעתיד. היי, תגיד שזה נראה קשה, אתה צודק. במראה העין שלך זה קשה, כי אתה חושב שאתה עושה. כשהקדוש ברוך הוא יראה למשה לבנות את המשכן, להרים אותו, אומר לרבי שלנו, אתה חושב שאני יכול להרים את המשכן? אתם יודעים כמה היה שוקל ארון הקודש? כמה ארון הקודש היה שוקל? הפרוכת לבד הייתה טון וחצי, וארון הקודש 8.5 טון. 10 טון! אתם יודעים מה זה 10 טון? זה צריך להביא מנופי אבי. וארבע כהנים מרימים את זה? תגיד לי, אתה רציני, איך נרים את זה? לא רק שאתה לא מרים, ארון נושא את נוסיו. תעשה את שלך! למה כשהוא היה צריך לעשות ככה? תגיד, מה לסבך? תעשה ארון מקלקר, שיהיה קל לכולם להרים, מה העניין? תעשה ארון עם עצים דקים, מקצה ציפוי זהב, יראה יוצפה אותו דבר, ויהיה קל. למה צריך לעשות את זה כבד? למה בורא עולם עושה את המשכן, כל קרש מקרשי המשכן, היה שוקל למעלה משני טון? בן אדם יכול להרים שני טון? יכולים לנסות בבית. אפשר. אתה יכול להרים את האוטו? תבינו, זה שני טון. אין כמו שבו ש... חבוד, אומר, חבוד. חבוד, איך אני יכול להרים את זה? אמר לו, עשה את עצמך מקים, והוא קם מאליו. אז למה זה? למה זה כל זה? למה זה? אתה יודע מה זה בא להראות? זה בא להראות לאדם שתדע לך, כל החיים שלך נראים ככה, וכל עבודת השם נראית ככה. באמת, בשכל, בהיגיון, אתה לא יכול להצליח. תנו לכם, בהיגיון אי אפשר להצליח לחזור בתשובה. בהיגיון אי אפשר להצליח ללמוד תורה ולהיות גדול בישראל. אין שכל. להיות כמו הרב עובדיה, מי שמסתכל על זה, להיות עם ידיעות כאלה, זה מייאש. בואי, אין סיכוי, יאללה, אני הולך הביתה. אני הולך הביתה. תראו לעצמכם שגם הרב עובדיה אומר, אני הולך הביתה. אז לא, היה הרב עובדיה. אז מה הוא עשה? הוא לא אמר, אני הולך הביתה, הוא אמר, אני לומד. מקובץ על יד ירבה. אין בזה שכל, יש בזה סייעתא דשמיא. כשאתה מתחיל, כשאתה מסתכל על גדולי עולם,
איזה מדרגות. איזה... איך רבנו הארי בגיל 36, 37, 38 שנה? מה אתה... איך אפשר להספיק כאלה השגות וכאלה תפיסות וכאלה לימודים? וואי, וואי, גאון מווילנה, בואי נה, מה זה? מה זה? מה זה? הגאון רבי זלמן, בעל שולחן ערוך הרב, רבי זלמן מלאדי, עליו שלו, בעל התניא. בואי, אנשים שהעניקו חמה בקומתם, אי אפשר לתפוס. רבי נחמן מברסלב עליו שלו, בגיל 36 נפטר, רבותי, ילדים הם נפטרו. מה זה 36? היום אתה רואה, הבן אדם ב-36, בעל מדאורייתא ומדרבנן. לא יודע איפה הוא גר. איך השיגו? אין בזה היגיון. תדעו לכם, אין היגיון, אי אפשר להרים את זה. את הכמות של המסע שהם נשאו על הכתפיהם, תורה כל כך גדולה, זה אי אפשר, זה לא היגיון גם באלף שנה. רק מה? תעשה את עצמך כמקים ואני מקים. תעשה כאילו. אדם יכול להוליד ילדים? אדם אפילו לא יכול להביא חגבים. איך בא לך ילדים? אין בזה היגיון. אין בזה היגיון, כלום. הקדוש ברוך הוא עשה טבע, שככה זה עובד, וואלה, יוצאי ילד שלי, אוי, ילד שלי, מאיפה זה שלך? מה אתה עשית? מה אתה? מה, אם השם לא היה פותח, כמה בר מינן עקרות יש, כמה עקרים? אם השם לא עושה פה ניסים, מה? רבותיי, כלום, פרנסה, בן אדם יכול להביא פרנסה. לנשום, אדם יכול לנשום לבד. תגידו לי אתם, אדם יכול לנשום לבד. הגוף שלך יכול לעבוד לבד. כל הבריאה הזאת, צריך להיות בן אדם משוגע על כל המוח שלו, מטורף ברמות הכי גרועות שיכולות להיות בשביל להאמין שהדברים האלה מתרחשים לבד. כל כך חוכמה בטבע, כל כך גאונות שלא נתפסת בשכל אנוש, ובאמת לא נתפסת, אנשים עוד לא יודעים, כמה שהם חקרו את הטבע הם לא יודעים אפילו פרומיל מהטבע. כמה שהם חקרו את הים וחושבים שהם חקרו את היבשה, הם עדיין לא חקרו כלום. אין שום, מה שהם יודעים זה עדיין לא מתחיל מהידיעה שחז"ל ידעו. החקר אלוה תמצא. אומר, תגיד, אתה יכול למצוא את החקר הזה? לגדולתו אין חקר, אי אפשר לחקור. אז כמה תחקור עוד לא התחלת לחקור? והצדיקים השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. שזה מפיו אז כבר הכל מובן. השם נתן לו, ואתן השם נתן חוכמה לשלמה, כחול אשר על שפת הים. הופה, אתה שומע את חוכמת שלמה המלך, כל העולם באים לשמוע אותה. למה? כי זה השם נותן. שהשם נותן אין לזה גבול. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אדם, הסוד של ההצלחה של האדם זה להיות נכנע. להיות נכנע. מפני שמי ניחתו. תדעו לכם, עיקר התשובה של האדם זה הקנייה שלו. בעל תשובה שהוא לא כנוע, בעל תשובה שהוא לא, הוא לא כנוע, הוא לא ענב ושפל ברך, הוא לא בעל תשובה, הוא סתם פרא האדם, הוא נשאר היד, פרא האדם נשאר פרא האדם. בעל תשובה, קודם כל, דבר ראשון זה רואים את הקנייה על הפנים שלו. הוא כנוע, הוא לא כעשן, הוא לא משתולה, הוא לא מתגאה, הוא לא מראה את ידיעותיו, אני ואני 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 ואני. לא, זה לא זה. אני אומר לכם, אני רואה אנשים כאלה, אני יודע, זה עניין של זמן, הוא חזר בתשובה, מתנהג ככה, אני יודע שזה הזמן עד שהוא חוזר להיות חילוני, ברמות הכי גרועות שיכולות להיות. ואני עקבתי אחרי זה, ולצערי זה כל כך נכון. אני אומר לכם, אני ראיתי פעם איזה אחד, היה זמר, ו... ראיתי אותה על הבמה, ואני, ואתם יודעים מי אני, ואני, ואני חזרתי בתשובה, ואני. אמרתי לבן שלי, שמואל, היה לי אדיר, רבי שמואל, אז, היה ילד, זה היה הקפות שניות. אמרתי לו, חס ושלום, שלא יהיה כאילו אני אומר משהו שזה בגלל שאני אמרתי. דע לך, זה לא יישאר דתי. הוא נהיה חילוני. פשוט, זה. אתה רואה בן אדם סתם. חיפש גאווה בחוץ, מצא אותה גם בתוך עולם התורה הזו. מה זה הקשקוש הזה? מתי בעל תשובה מתגאה במעשיו? בעבירות שעשה? זה קשקוש בלבוש, זה לא מצחיק בכלל. אז זה כניעה. תראו, פרשת שבוע האחרונה, פרשת שופטים, קראנו שמה? שאם אדם, התורה הביאה פרשה של מלך, ומלך צריך להיות כנוע. אז התורה אומרת, לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, כסף זהב לא ירבה לו מאוד. כל הדברים האלה מסיתים את דעתו. אבל תדע לך דבר אחד, אומרת התורה. לא מספיק כל זה, שרק בשב ואל תעשה, שלא יעשה, יש משהו שצריך גם לעשות משהו מיוחד. מה, וכתב לו ספר משנה התורה הזאת על ספר. אתם מכירים את מה שאני אומר, אבל זה אמור לחדור לנו לראש. אז כתב על ספר, בוא, אתה צריך לעשות מעשה דרסטי יותר מכולם, כי אתה בעל מעמד. אז תבין שאתה עלול להיות בעל גאווה, והגאווה תקרע אותך. אתם יודעים למה הגאווה קורעת את הבן אדם? מי יודע למה? אני רוצה לתת לכם פן שלא חשבתם עליו אף פעם. בעל גאווה אומר, אני עושה, אני עושה, אני עושה, אני עושה, אני עושה, אני עושה, אני. ממילא.
אם יגיע למצב של משהו שהוא רואה שהוא לא מסוגל לעשות, הוא יעשה או לא יעשה? הוא לא יעשה. הוא אומר, זה גדול עליי. מי שבא לאמונה, יש משהו שיכול להגיד, אני לא יכול לעשות. הכל אני עושה, השם אמר אני עושה. משה רבנו, השם אומר לו להרים קרש בעל במשקל כזה. השם אמר אני עושה, נבין. כהנים, תרימו את הארון, בואי נש, 10 טון, 80 טון. מרימים, וזה עולה. איך הייתה להם אבא אמינה להרים? אנחנו נכנעים, השם אמר אני עושה. בעל גאווה לא יכול לעשות מעשים, תדעו לכם. בעל גאווה הוא תקוע. בעל גאווה לא יכול להשתנות, כי אף אחד גם לא יכול להגיד לו שהוא לא בסדר, כל פעם לא מקבל כלום. זה בן אדם גמור. תדעו לכם, זה בן אדם גמור, הוא גמור בבית שלו, הוא גמור בחברה, הוא גמור בכל מקום. אסור לאדם להתגאות, מה אתה משתגע? תקשיב, תקשיב, ואל בינתך אל תישען, היום בבוקר קראנו את זה במשלי פרק ג' ואל בינתך אל תישען, למה אתה נשען על הבינה שלך? למה אתה לא מקשיב לאחר? מה אתה אומר קבלו דעתי אני ואני? מי אתה? מה אתה חושב שאתה יודע שאחרים לא יודעים? זה לא בושה לא לדעת, הבושה היא לא ללמוד לא לדעת, אז אתה לא יודע, אז עכשיו תלמד ועכשיו תדע. אבל הגאוותן לא ילמד בחיים שלו, כי הוא תקוע עם... הוא... לא, אמא שלי אמרה לי, סבתא שלי, מה אכפת לך מה אמא שלך אמרה, מה סבתא שלך אמרה? אולי עם כל הכבוד לאמא וסבתא, גם הם לא למדו ולא ידעו. לא באו לפגוע באמא שלך וסבתא שלך. אמא שלי הייתה מברכת על הנרות אחרי ההדלקה. אוקיי, וסבתא שלי. סבתא שלך, אתה מבין עכשיו מול ראשונים? מה, אני לא מבין מה הדיון. הנחה אומרת, תדע לי כנה. גברת, תדעי לי כאן, סבתא שלך, אמא שלך, דודה שלך, סבתא של סבתא שלך. ההלכה אומרת, גברת, יש בזה בעיה של ברכה לבטלה. רוב הראשונים סוברים כך. אז מה עכשיו? אני עכשיו אכנס לרגע ש... מה, אני אעשה לו כמו סבתא שלי? מה, הם לא ידעו? מה זה כל השאלות האלה? אותך זיקה השם לדעת מה שהם לא ידעו? תעשי. למה צריך תמיד להיות תקוע בעבר? וסבתא שלי וסבא שלי ודוד שלי אמר לי... אכפת לי מה הוא אמר, דוד שלך יודע משהו, מבין משהו, מבין עניין. לא באים עכשיו לרדת על דוד שלך. יכול להיות עם כל גדולתו הוא לא ידע. על ראשונים אומרים, אילו היה רואה דברי הרשב"א היה חוזר בו. על מרן השולחן ערוך אומר, אילו היה רואה דברי הרמב"ם, אילו היה דברי זה היה חוזר בו. הדר הוא לכל חסידיו, הצדיקים יודעים לחזור בהם, יכול לכתוב פסק הלכה, חלק הזה להגיד לך, אני חזרתי בי מהפסק הלכה הזאת, זה לא נכון. הוא ישב וכתב 4 שעות תשובה, 10 שעות תשובה, ועזוב מה שהוא כתב, כמה הוא ישב ללמוד את זה. לא, סליחה. דברים, איך הגמרא אומרת, בא רבי לבית המדרש ואמר להם למחרת, דברים שאמרתי לכם אמש בבית המדרש, טעותם בידי. מה? אתה אומר טעות בידי, אתם יודעים איזה כוח זה? לחזור בי, טעיתי. העולם ילמד אדם לשונו לומר אני יודע ותמיד תדע גם להגיד טעיתי שלא קרה שום דבר אז אדרבה זה מראה אותך כאדם אמין הנה שהוא טע הוא הודע אחד תמיד אומר אני לא אני לא טעיתי אני. הוא תמיד נלחם על דעתו ותמיד הוא נלחם שהוא הצודק זה אדם אומלל זה אדם שבחיים שלו לא יגיע לסדר בראש שלו בחיים לא ילמד הוא תמיד יישאר תקוע עם מה שהוא יודע אז יש מה באת ללמוד להגיד את מה שאתה יודע באת ללמוד, זאת אומרת, באת להתחדש. באת לראות דברים שלפעמים מה שידעת, זה היה טעות. עכשיו תדע את האמת. קבל את האמת ממי שאמרה. וזה, רבותיי, תדעו לכם, אחד הבעיות הכי גדולות שלנו. וזה מה שהתורה אומרת. הלו, אתה מלך? ספר משנה תורה. מה זה ספר משנה תורה? חוזרים על כל התורה כולה. מה זה ספר משנה תורה? לומדים מהטעויות שלנו. משה רבנו מוכיח אותנו. אומר לך, אדוני המלך, תראה איך משה רבנו לימד את עם ישראל ללמוד מהטעויות שלהם. תתחיל ללמוד מטעויות של אחרים. אל תחכה עד שאתה תטעה. תלמד מהטעויות של אחרים, תנסה להיות טוב. תלמד משנה תורה. לשנן את התורה, לחזור עליה, ללמוד עוד, לדעת עוד, לתקן עוד, לשפר עוד. אתה מלך. אתה לא סתם איזה אדם שהאחריות שלו רק על עצמו. יש לך אחריות של עם שלם. אתה צריך לדעת ללמוד. צריך לדעת לקבל דברים. זו רבותיי תדעו לכם גישה הכי גדולה בעולם וזה מה שאמרנו גם בשבת שהגמרא במסכת ברכות אומרת שתראה שבן אדם מתפלל 18-19 ברכות אז שחווה סך הכל 4 פעמים בכל התפילה 2 באבות, באבות תחילה בסוף נכון? ובהודעה תחילה בסוף באבות ברוך אתה השם אחרי זה ברוך אתה השם מגן אברהם 2 אחרי זה בהודעה תחילה בסוף מודים והטוב שכחה לכם עוד הודעי כהן גדול אומר את הגמרא, כמה משתחווה? תחילת כל ברכה וסוף כל ברכה. כמה מתפלל שתחווה סך הכל? 18 כפול 2, 36. 19 כפול 2, 38. תראה את היחס, אתה 4, כהן גדול 38. מלך?
מלך משתחווה פעם אחת, עד שלא מקבל פרקינגסון, לא עולה. נשאר למטה. נשאר למטה כל התפילה. אתם יודעים איזה כאב לגב זה? ככה, לא עולה. סוף 18 תרים את הראש. מה אתה רוצה ממני? כמה שאתה יותר גדול, תדע יותר להיות כנוע. אתה יודע למה? כי מיד שיותר כנוע, גודל יותר ויותר. מי שיותר גבוה מרים את הראש, הוא ורמי קומה, רמי, שימו לב איזה לשון הפסוק אומר, ורמי הקומה גדועים. אולי מישהו יסביר לי מה זה, אתם יודעים מה זה גדועים, לגדוע זה נחתוך, הוא חתוך. מה הפשט? מי שרם קומה, מי שמרגיש שאני, הוא חתוך. אתם יודעים למה? הוא לעולם יישאר חתוך, אף פעם לא יגבע יותר. ראית פעם עץ קרות? הוא יכול לגבע? לא. עץ חתוך, הוא אף פעם לא יגבע מהקריטה שלו, פה לא יגדל. יגדל אולי מהצדדים, מהענפים, פה לא יגדל יותר. רמי הקומה גדועים, הוא לא יגדל יותר לעולם, הוא יישאר תקוע כל החיים שלו. למה? כי הוא גאוותן, אני מסודר, אני טוב, אני בסדר, אני יודע, אני חכם. אז מה יש לו להוסיף לך? כלום, כלום, תמות. מה יש לך לעשות פה? זה מטורף. צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו צריכים להתאמץ. וכשאני מבין, כשאני מתאמץ, זה לא הכוח שלי, זה הכוח שלו. השם ביקש ממני לעשות את מה שאני מסוגל. עשה אתה את שלך ואני את שלי. עכשיו אני יודע שהמקום שלי הוא אחר לגמרי. אני לא עושה. אני עושה, מה אני עושה? רק השתדלות. והשאר בא מאיתו יתברך. אם הכל בא מאיתו יתברך השאר, אז מה הבעיה שאני אהיה גדול? אני יכול להיות גדול כמו הראשונים, כי גם הם היה להם סייעתא דשמיא. אז גם אני, בעשה את שלי, יהיה לי סייעתא דשמיא. אם היו הגדולים הראשונים, נשארים רק הם גדולים, ואחרים לא היו גדולים. אוי ואבוי. כי כל אחד היה אומר, לא, הם היו גדולים. אתה רואה שכל הדורות היו גדולים. דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים עמדו שתלם בכל דור ודור. כל דור יש את אלה שפרחו וגדלו בצורות מטאוריות. איך? הם פשוט הבינו את היסוד הזה. אני אעשה בקד מקום שידי מגעת, והשאר אני משאיר לקדוש ברוך הוא. בודק אדם את מקום שידו מגעת, אני עושה את שלי. עכשיו תשאיר בשביל הקדוש ברוך הוא. ואז אתה תראה איזה סייעתא דשמיא, איזה ישועה. רבותיי, זה נאמר בכל דבר ועניין. וזה אחד הבעיות של אנשים בחודש אלול. איך אעשה תשובה על הכל? איך ואיך ואיך? מה אתה מתחיל עם שאלות של איך? אם אתה בא מקטע של אמונה, לא, אין התחלה לשאלה של איך. אין איך. איך השם יקרא את הים? ואיך נעבור את הים? ואיך נהיה במדבר 40 שנה? מה נאכל? יש שאלות על הקדוש ברוך הוא? 40 שנה לכדך במדבר לא חסרת דבר. דבר. כלום לא היה חסר. הכל, בכל, מכל, כל. וברמות הכי טובות שאתה יכול לחלום בדמיון שלך היה להם. יש דבר כזה שהשם נמצא בי חסרונות? חס ושלום. מי מהווה ומחיה? יוד כבב כלשון הוויה, הוא מהווה ומחיה את כל הבריאה כולה. מקום, המקום ירחם עליך, המקום ירחם עליהם. מקום הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. לא העולם מקומו, הוא מקומו של עולם, העולם יושב עליו. אז אני צריך לדאוג. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אומר דוד המלך. אני כמו על הידיים של אמא. הייתם פעם יושב על הידיים של אמא, איזה תינוק ועושה ככה? היה. איזה מה יהיה? תפך העולם מצידו, אמא שלי פה. הוא רוצה חלב, הוא נוטה, בוכה, מניקה אותו, נגמר הסרט. הכל טוב, לא חסר לו כלום. דוד המלך אומר, אני בדיוק אותו דבר, בחיים שלא דאגתי מכלום. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אותו דבר. זה נקרא אמונה. אמונה צריכה להיות כזאת שאתה לא מאמין בעצמך. לא מאמין בעצמך. אני כן מאמין בעצמי, במה שאני מסוגל לעשות. אני יודע שהיכולת שלי היא קטנה. את היכולת הקטנה הזאת אני נותן. השאר זה הוא. ואני מאמין תמיד שכל מה שיש לי זה הוא. ממילא אני יכול להתגאות או לא? אני יכול להתגאות? אני אתגאות, זה לא שלי. זה הכל שלו. הוא נתן. אז אני לא יכול להתגאות. ממילא אני לא יכול להתגאות, אני נשאר ענב. ענב לענבים ייתן חן, ענב הולך ומתעלה. חוכמה? החוכמה נמצאת אצל הענבים, בצנועים חוכמה. איפה נמצאת החוכמה? דווקא אצל הצנועים. למה? עוד פעם, אותו דבר. הענב יודע לרדת למטה ולהקשיב. הגאוותן יושב, הוא יכול לשמוע אותך, אבל הוא מסנן אותך. הוא לא נעים לו להגיד לך שמי אתה בכלל, אז הוא בתוך הלב שלו אומר, נו, יאללה, שיסיים המשוגע הזה, מה הוא בבלת המוח? מה הוא יודע מה חייש לו? הוא יודע, הוא עבר מה שאני עברתי. הוא למד מה שאני למדתי. הוא יודע מה חייש נגמר הסרט, הלך. המטומטם הזה יושב מטומטם כל הזמן. אבל הענב תמיד אומר, בואי נעמוד לך מה הוא אומר. אפילו שאני יודע, נשמע. בואי נעמוד, על הכיוון הזה לא חשבתי. על הכיוון הזה לא חשבתי. גאוות אדם היא תשפילנו.
גאוות אדם היא תשפיל, נדמה לך, הגאווה של האדם היא זה גורמת לו לשפלות, להישאר שפל, להישאר קטן. הוא לא יגדל בחיים שלו. הוא כל הזמן יישאר קטן. הוא כל הזמן יישאר קטן. הוא לא נותן לחוכמה לחדור אליו בכלל, כי הוא גאוותן, אומר, מי יכול להוסיף לי משהו? אני, מי שיכול ללמד אותי, אני יכול ללמד אותם. שייר אבן. זה מה יש. זה מה שאומר הרב, תדעו לכם. קרוב אליך הדבר מאוד. למה? בפיך ובלבבך לעשותו רבותיי, כי באמת, באמת הקדוש ברוך הוא אומר, הרפא משובתם. אני ארפא לך את התשובה. אני אעזור לך. הכל פה, אצלי. תן לי את, מנה, את המנה הקטנה שאני מבקש ממך. לא יותר. השאר תשאיר בשבילי, אני כבר אטפל בזה. זו העבודה. זה מה שאומר. תראו איזה מילים. המילים הבאות, רבותיי, זה אחד מילות המפתח הכי גדולות שראיתי ברבנו יונה, מביל על הרעיון. תראו מה אומר? כי האל יתברך. שימו לב. אינו... חברים, אתם חייבים לשמוע את המילים האלה. כי האל יתברך אינו מבקש מבני אדם, כי אם לפי כוחם. שמעתם? ברולה מעולם לא ביקש מאדם יותר ממה שהוא מסוגל. הוא לא יכול לבקש ממך יותר ממה שאתה מסוגל, כי הוא יודע שאתה לא יכול. האם ראיתם פעם אבא, למשל שהביא רשי, אבא שקורא לבן שלו, ישראל, רד למטה. ישראל יורד, רואה ילד בן 3. תרים את השק תפוחי אדמה הזה הביתה, 50 קילו. יש אבא כזה? אם יש צריך אשפוז בכפייה. מי ילד בן 50 קילו? אני לא בא בן 20 ירים את זה. זה משוגע. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגיד לאדם להרים מסע שהוא לא מסוגל? ודאי שלא. אז מה הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו? כל המצוות שהשם ציווה אתה מסוגל לעמוד בהם. כי אם אתה אומר אחרת, אתה אומר חס ושלום הקדוש ברוך הוא לשון הרע עליו. הוא אומר, דע לך בחיים, לא היה ולא נברא שהשם ביקש מאיזה צדיק, אפילו מהאבות הקדושים. הוא אומר, אפילו האבות, וגם האבות הקדושים, לא עבדו כי אם לפי כוחם והשגתם. אין יותר מהכוח, זה מה יש. אני לא יכול יותר מזה. זה המנה שלך. תדעו לכם, אם אנחנו נעבוד בצורה הזאת, כל אחד ישתדל לעשות מה הוא כן מסוגל לעשות. אתם יודעים, יש הרבה אנשים שהם לא עושים, למה הם לא עושים? הוא אומר, אני לא יכול. אוקיי, ומה אתה כן יכול? את זה הוא לא שואל את עצמו. הוא לא יכול, אז הוא לא עושה כלום. בוא תעשה מה אתה כן מסוגל לעשות. אמרתי לכם פעם, בא אליי איזה מישהו, 11 בלילה, מי דופק בדלת? פותח את הדלת, שלום! שלום, שלום, כן, מה אתה... שלום, שלום, אל תבוא לי בחלום, באת לי לפני החלום בדיוק, מה אתה עושה? אני מחווה, אני רוצה ל... משהו ממש פיקוח נפש, אם לא הייתי דופק בדלת. או, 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 או. מה פיקוח נפש? אני יכול להיכנס? ככה זה מתחיל. טוב, תיכנס. מה אני אגיד לו? אל תיכנס. אחר כך אפשר לשבת. אחר כך בהתחלה להיכנס, אפשר לשבת. אחר כך יצא תה, אחר כך עוגיות, אחר כך יבקש את המנה הראשונה, חכה. טוב, מה? תדע לך, אני באתי בקשר למים. מים, מה אתה רוצה מהמים? מים מן השמיים, מה מים? תדע לך שבמים שלנו יש רעלים ויש בפנים ברזל ועופרת ועופרת יצוקה ויש בפנים כל מיני דשנים שחודרים מהאדמה ויש ריסוס. בקיצור, אל תשאלו, כל 10 מכות מצרים בתוך המים הוא שם לי. ואתה חייב למען הילדים, תדע לך אני דואג להם. או, שתבח שמו לעד, דאגה בלב איש. מה אתה דואג? מסכנים שהם שותים כזה רעל. יש לנו מערכת שקוראים לה אוסמוזה הפוכה, והאוסמוזה הזאת היא מסננת את המים. והוא הוציא לי כזה מכשיר חשמלי, הוא הביא לי, אמר, תביא מים מהברז, שם, הוא אומר, תראה כמה יש פה, 800 זה מסמן. 800, אתה יודע מה זה 800, זה רחם השם. לפי מה שהוא אומר, בכוס הראשונה אתה צריך למות 40 פעם. ברוך השם, סבתא שלי, ב-90 אמרתי לו, יש אותה את זה, יכולה לתת לך ביס עם השיניים בתותבות. לא, אתה לא מבין, בטח שאני לא מבין, אני לא מבין דבר אחד שאתה רוצה כסף. כן, וזה, והנה תראה את המים שאני הבאתי מהאוסמוזה, 20. 800 מול 20, וואו, משכנע מאוד. והיא התחילה להסביר לי מה יש במים ומה אין במים, וכמה זה מסוכן וכמה זה בריא וכו' וכו'. טוב, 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 אחרי הכל ידידי. הרי אתה לא באת לפה מארגון חסד, אתה רוצה כסף. כמה עולה התענוג הזה לשתות מים טהורים? אמר לי, זה, בזמנו, אני מדבר איתכם לפני 15 שנה.
5,000 שקל. זה כמו שתגידו היום 20,000. אמרתי לו, ידידי, 5,000 שקל בשביל לשתות מים? אמרתי, עכשיו אני שותה בחינם. מה אני צריך אותך? הכל בסדר, תאמין, אף אחד לא מת מזה. הוא אומר לי, מתים, אתה לא יודע. אמרתי לו, בסדר, מתים יש כל יום. הכל טוב. אל תדאג, אבל אני לא התכוונתי, אני רוצה לעשות לך מחיר. בקיצור, אכל לי את המוח, ועשה לי תשלומים, ואתה חושב שבסוף הוא לא עשה לי, עשה לי, הוא עשה לי, זה הפוכה, ועשה לי את זה ב-2,500 עם תשלומים. בקיצור, בסופו של דבר הוא בא ללכת, אמר לי, רגע אחת, אמרתי לו, ידידי, אתה מכרת לי משהו, אני יכול גם למכור לך משהו? רגע, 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 לא, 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 אל תחזיר אותי בתשובה. ישר. תגיד לי, אתה לא מתבייש, תושב לי פה בבית, דופק לי בשעה כזאת בלילה, אוכל לי את המוח על איזה משהו, בסוף השחלת לי את הכסף, אני בא לך בלי כסף, אתה לא רוצה לשמוע אותי? לא, לא, אמא. אמרתי לו, תגיד לי, אתה שומר שבת, אומר לי, אתה רואה, אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה? אמרתי לו, אתה לא החזרת אותי בתשובה במים, אני אחזיר אותך בתשובה במשהו אחר. מה? אז מה אתה רוצה? אני, אין מצב. אמרתי לו, תשמע, אתה שומר שבת, אמר לי, אין מצב שאני אשמור שבת, אני מעשן 4 קופסאות מלבורו אדום ביום, אתה מבין מה אני מדבר איתך? אין מצב. אמרתי לו, טוב, אבל משהו קטן אתה יכול? אומר לי, תגיד לי מה, אני לא... אמרתי לו, אתה יודע מה? כשאתה בשבת מעשן, אז אל תכבה את הסיגריה. תשים אותה במאפרה, תן לה להתחבות לבד. לפחות עבירה אחת, פחות, כי כיבוי זה גם איסור. וזהו! אני לא זהו. מה אכפת לי? אמרתי לו, יופי. הסכמנו? אומר לי, הסכמנו. הלך. שאלו אותי מה הרווחתי. קודם כל, מה שאתה כן יכול לעשות, עשית. זה אחד. שניים, תדעו לכם, כשהוא מעשן בשבת בדרך כלל, הוא לא זוכר שיום שבת היום, כי אצלו אין בהבדל בין יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי, אותו דבר. פה כשהוא מניח את הסיגריה, מה הוא זוכר? וואי, שבת, אסור לכבות. עצם העובדה שהוא עשה פעולה לכבוד שבת, הוא נזהר, תדעו לכם, זה גורר אותו מצווה, גוררת מצווה, הוא אחר כך לאט לאט, אין מצב שהוא לא מתחזק. רבותיי, אני אין לי ספק שבן אדם הזה היום ודאי שומר שבת. למה? הוא עושה פעולות. תדעו לכם, תעשה את מה, אל תגיד מה אתה לא יכול. מה אתה לא יכול, אני יודע. מה אתה כן יכול? אני לא יכול, אני לא יכול. מה אתה כן יכול? תעסק מה שאתה כן יכול. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. כל אחד צריך לדעת שאני צריך להתאמץ ולעשות כמה שאני יכול. השאר תשאיר לקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם פותח לו פתח כפתחו של מחט, אתה הראית לי שאתה רוצה, עשית כמה שאתה יכול, עכשיו תורי, עכשיו אני פותח לך כפתחו של אולם. אבל כשאתה לא פותח אפילו כפתחו של מחט, אתה לא עושה כלום. אני יכול. לא יכול. לך. אומר לך כשאתה יכול. מה אתה יכול? מה אתה כן מסוגל? פתח כפתחו של מחט, כזה חור קטן, משהו. זה גם אתה לא יכול. אתה לא רוצה. המורה שלי, שהייתי בבית ספר, אמר לי, הייתי אומר לו, אני לא יכול. אמר לי, לא יכול, זה בן דוד שלא רוצה. ואני חולק עליו, אני אומר שזה אח שלו. זה לא בן דוד שלא רוצה, זה אח שלו. לא יכול, זה לא רוצה. אדם שרוצה, הוא כבר יכול. הכל, אין דבר עומד בפני הרצון. כשאדם רוצה, הכל פתוח. הבעיה מתחילה מהרצון שלנו. איך מולידים רצון? איך מולידים רצון טוב? זה השאלה, שאלת המילניום. איך אני מוליד רצון טוב? רבותיי, כדי להוליד רצון, אי אפשר לרצות משהו שלא ראית אף פעם. אתה יכול לרצות עכשיו משהו שאתה לא יודע עליו? לא. כדי לרצות, אתה צריך לראות. אדם לא ראה את הרכב החדש של השכן, הוא לא יכול לרצות. איך שהוא ראה? אני חייב כזה. מה אתה חייב כזה? יש לך כסף? לא, לא, אבל אני חייב כזה. נולד לו רצון. רבותיי, והיו עיניך רואות את מוריך. אם אדם מסתכל באמת על צדיקים, על גדולי דור, יתפעל מהמעשים שלהם, זה יוליד לו רצונות. הסתכלות על פני צדיק מולידה רצון. שמיעה של סיפורי צדיקים מולידה רצון. לימוד תורה, כשאתה מתחיל ללמוד אותה ואתה פתאום רואה שאתה לא מבין, ופה פתאום פעם אחת הבנת והתלהבת, והרגשת את הטעם, תאמור, זה מוליד רצון. אי אפשר לרצות פתאום. נימה, מה יגרום לאדם לרצות? אתם יודעים, כל מכוני הפרסום עובדים כדי לגרום לך לרצות. אנשים אומרים, לא יודעים עליך, אתה לא קיים. מה עושה את הבן אדם למפורסם שבאמת כולם התעסקו? למה כולם קונים קולה? כי יש להם פרסומת בלי סוף, וכולם כבר עזרו, זה נהיה אוטומטית. מה אתה רוצה? קולה. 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 כל מילה, קולה.
הפוך בה, והפוך בה, זה קולה בה. קולה, גמר. כולם חיים קולה. חיים כולכם היום, קולה. חיים כולכם היום, טעם החיים. קולה. הפוך בה, והפוך בה, קולה בה. יאללה. זהו. אז אני אומר, רבותיי, תדעו לכם, אם אני לא ארצור לעצמי רצונות, זה לא יבוא. אדם אומר, כן, אל תדאג, בעזרת השם, אני לאט לאט אתחזק. זה המשפט הכי אכזרי והכי מטורף ששמעתי בחיים שלי. מי שאומר, לאט לאט תתחזק, זה קשקוש בלבוש. זה כמו אחד שמן, שכל יום אוכל סברינות, ועושה סברים מרנן, דופק סברינה. עוד סברים מרנן, עוד סברינה. שלוש שקיות ביסלי. יש לו תפריט של, של אוכל של פיל. ראיתם את התפריט של הפיל? זה התפריט שלו. בן אדם 180 קילו. תגידו, אני שואל אתכם שאלה. מה איתך? תגיד לי, מה אתה שמן? לאט לאט, בדר לאט לאט. לאט לאט אתה תגיע עד לרצפה. אחד בא לרופא פעם, אומר לו, תראה איזה שמן אני. יש לך איזה תפריט בשביל? אמר לו, כן. תאכל כיכר לחם בבוקר, כיכר בצהריים, כיכר בערב. ביום השני שתי כיכרות. יום השלישי, אומר לו, ככה ירד לי הבטן, אומר לך, תרד, תרד עד למטה. ירד, בטח ירד. זה מבול, זה ירד. שטויות. אתה צריך לדעת שאין דבר כזה לאט לאט. לבד זה לא יבוא. אתה לא תקום פתאום בבוקר, וואי, אני רזה. זה לא יקרה. אני מבטיח לך. אתה רק תראה שהמזרון שלך לאט לאט יותר יורד והקפיצים מתרסקים. זה אתה יכול לראות. אתה לא תהיה רזה. אתה יודע איך אתה תהיה רזה? כשאתה תשמע כמה זה מסוכן השומן, כמה זה מעמיס על הלב, כמה זה לא בריא לכל הגוף, כמה זה מסוכן מבחינת הסוכר, כמה מבחינת... אתה תתחיל להבין שהרופא יגיד לך, אדוני, אתה יודע, בסוף יוציא אותך מהבית לבית קברות עם מנוף. יש כאלה אפשר להוציא אותה מהדלת. בר מינן, עם מנוף מורידים אותה. ירחם השם, אתה רוצה להוציא אותך עם מנוף? או שאתה רוצה להתחיל לזוז. אז אדם מתחיל לפחד. אדם מתחיל לראות אנשים אחרים ומספרים לו, בואי נה, איך טוב לי. וואלה, הייתי שמן, הייתי, הורדתי 60 קילו, בואי נה, אני לא מאמין, יש חיים אחר המוות. אני פתאום זז, הולך, מתכופף. מי יכל פעם להגיע לסרוך? אין מצב בכלל, אני לא רואה איפה הוא גא, איפה הסרוך בכלל, לא מאמין שיש לי סרוכים. אני אתן למישהו אחר שיקשור לי, אני גם שהוא כושר אני לא רואה, הבטן שמה. מסכן, יש לו הר המוריה. הוא לא רואה כלום. אז מה? הוא סובל! אבל כשהוא ראה מישהו אחר שיצא מזה או זה, זה מוליד לו רצון, בואי נה, גם אני, אבל זה קשה מאוד. אתם יודעים מה זה לסגור את הפה? בן אדם ששמן, שאוכל כל היום. רבותיי, זה מבצע שאין דברים כאלה. זה מלחמת עולם. יש אנשים שהורידו 100 קילו, יש כאלה שהורידו גם 120 קילו. מטורף. זה רצון מטורף. אתה מבין? הוא הבין כבר שזהו. רבותיי, אם אדם יבין שהעבירה הורגת, אם אדם יבין שמצוות מחיים אותו, אם אדם יבין שחיים תקינים זה חיים, חיי תורה ומצוות, חיים ללא תורה ומצוות, חיים עם עבירות, חיים מטורפים, חיים רעבתניים כאלה ואחרים, רבותיי, יבין שזה רעל, הוא יפרוש. זה יוליד לך רצון, אבל רצון לא יבוא פתאום מחר בבוקר, עד לאט לאט, לאט. מה זה המילה הזאת לאט לאט? זו מילה שאין לה שחר ואין לה יסוד במציאות. מה זה לאט לאט ממה? ממה יקרה פתאום משהו אחר? מה יכול לשנות לך את הפאזה בראש? אתה ישנת עם אותו מחשבה ואתה תקום עם אותה מחשבה וזה ילך איתך כל יום ועוד יום ועוד יום. מחר, אל תדאג, מחר, מחר, כן, מחר. מחר זה עמלק. רגע. מה זה רגע? רגע, עוד מעט, עוד מעט. רגע. רגע, ראשי תיבות ראשית גויים עמלק. רגע, רגע, רגע. מה רגע? יודעים, אני תמיד נזר, אני שותה. פה בחוץ אני שותה קפה, אני שותה תה, אני זורק את הכוס לפח. אז יום אחד יצאתי עם הכוס כדי בוא לזרוק אותה פה. אמרתי, רגע, שנייה אחת, אני שמתי אותה על הגדר, והלכתי לרגע. זה היה לפני אתמול או שלשום. היום אני בא, אני רואה את הכוס, אומר, יא! תראה, שרתי אותה פה, איזה משוגע אני. לקחתי את הכוס ואמרתי, ככה יצא לי, אין רגע, ללא פגע. חשבתי על זה, ויצא לי חידוש גדול. תדעו לכם, אין רגע, ללא פגע. אין דבר כזה שאדם יגיד רגע ולא יצא מזה איזה פגע. רגע שנייה אני שם פה את החומר המסוכן הזה. בום, ברגע הזה כבר קרה מה שקרה. רגע שנייה אני עושה. מרגע אנשים מתו, תדעו לכם. אם זה דבר שהוא לא טוב, אל תעשו אותו גם שנייה אחת. אל תעשו אותו. אין רגע, תדעו לכם, אין רגע. שנייה אחת אני משאיר את הסולם פתוח פה. ברגע הזה, רבותיי, רגע שנייה אני משאיר את עוד ילד באוטו. שכח את הילד באוטו והילד בר מינן הלך. אין רגע. תדע לך, מה שלא עושים, לא עושים גם רגע. שנייה אחת לא. כלום! אאוט! אני צריך... רבותיי, אם אנחנו לא נהיה דרוכים, החיים שלנו כל הזמן בסכנה. אם אנחנו לא נהיה דרוכים, החיים שלנו בחיים לא יהפכו לי יותר טובים. תבינו, אני חייב להשקיע, ולהשקיע זה להתאמץ.
לא קל לשמן להיות רזה. אנשים רואים אותו, הלאה, כל הכבוד. זה כל הכבוד. הייתי צריך לרקוד איתו שבוע. מה כל הכבוד? זה מספיק, וזה זה נגמר, כל הכבוד. מה כל הכבוד? כמה מאמץ השקיע האדם הזה? כמה מלחמות היה לו בתוך הבטן? אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה? הוא ישב וראה עכשיו סברינה, והוא רגיל אליה. והיא מכירה אותו כבר מזמן. והיא לא מבינה איך הוא לא בא אליה. היא לא מבינה איך הוא בוגד בה פתאום. בואי נה, אתה היית החבר הכי טוב שלי. איך אתה לא נושא אותי על כתפיך? זה מלחמה. אבל הוא מגיע, רבותיי, למצב, תדעו לכם, הוא מגיע למצב שהוא פשוט יום אחד לא מסוגל לראות את הדבר הזה. הוא רואה את זה כרעל, לא טוב לו, הוא לא נמשך לזה אפילו. הוא ביטל אפילו את החשק והרצון לאותו דבר. זה הצדיקים, תדעו לכם. כל יום חיפשו להוסיף בנפשם עוד מעלה ועוד מעלה ועוד מעלה ועוד שוקה ועוד השתוקקות. ואף פעם לא אמרו די. ואני חוזר עוד פעם ומספר לכם את אותו סיפור. על רב סעדיה גאון. זה סיפור שחייבים לספר אותו בימים האלה. שזה נותן לנו קצת תמונה. אנשים מסתפקים, אני עזוב אותי, אני בסדר, אני מניח תפילין. חזק וברוך, ומה הלאה? מה הלאה? אחד אומר לך, תשמע, מה, יש לך דירה? לא, אין לי דירה. מה, אתה חי בשכירות? כן, שכירות. לא, מה? אתה לא רוצה לנוע? אתה לא רוצה קצת להשתדרג, להשתנות, להצליח קצת, לתפוס רצינות ולקנות דירה כבר? מה, אתה משלם כסף לפח בשכירות? עזוב אותי, אני מספיק לי שיש לי ארוחת בוקר. הוא יהיה אדם נורמלי, הוא אדם משוגע. הוא לא רוצה לזוז, אז הוא יישאר ככה כל הזמן. מה זה אני מניח תפילין? מה הלאה? למה בבנייני העולם הזה אתה כן באמת יושב בשקט? אתה תמיד מתקדם ומנסה להתקדם ומנסה להתקדם. אתם יודעים, אנחנו רואים בעלינו לשבח, בשמיים ממעל ולארץ מתחת אין עוד. איך כתוב שמה? שמיים מעל, על הארץ מתחת, כן. אז אומרים ככה, בשמיים, כשאתה רואה בן אדם שעושה מעשים של שמיים, מעשים ששייכים לרוחניות, תמיד תסתכל ממעל, מי מעליך. תראה את זה, אני חייב גם לעלות לשם, אני חייב להתאפס. ועל הארץ מתחת, בעניינים של עולם הזה, תמיד תראה מי שמתחתיך. נכון, לי אין... רכב מפואר, אבל יש לי רכב טוב, תראה, בניגוד אליי, לשכן, אפילו אופניים אין. אז ברוך השם, אני בסדר. אז בשמיים תמיד תראה מי מעליך כדי לטפט, בארץ מתחת, יש כאלה שגם את זה אין להם. אז אנחנו צריכים לדעת שהצדיקים אף פעם לא נחו. צדיקים אליהם לא מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שאני אומר, הלכו מחיין אל חיין, לראה ללא מציון. ככה גמרא סוף מסכת ברכות. צריכים לדעת, הסיפור שאני רוצה לספר זה רב סעדיה גאון עליו שלו. אי אפשר לתאר מה זה תקופת הגאונים, זה מעל הראשונים. אז רבנו סעדיה גאון ככה, יום אחד יצא מהבית שלו. אתם יודעים, כל העולם ידע מי זה רב סעדיה גאון. אבל לא היה אז אינטרנט, טלוויזיה או זה שידעו לראות איך נראה רב סעדיה גאון. לא יודעים איך הוא נראה. יודעים, יש רב סעדיה גאון, אף אחד לא יודע איך הוא נראה. אז הוא הגיע לאיזה עיר אחת, ששם לא מכירים אותו, ולא יודעים, מכירים שרב סעדיה גאון, לא יודעים את הפרצוף שלו. הוא ביקש מאיזה יהודי ככה, אם אפשר, להתאכסן אצלו. בשמחה רבה. קיבל אותו כמו שמקבלים יהודי, אבל לא כמו שרב סעדיה גאון. אז הכניס אותו הביתה והכין לו ארוחת ערב, ממש. אחלה כיבוד אורחים עשה לו. ארוחת ערב, והביא לו כוס תה, ואחר כך עוגיות עם קינמון. ממש, פינק! וסידר לו, הציע לו את המיטה, ושם לו ספל לנטילת ידיים עם קערה, הכל ממש פילי פלאות. והבוקר הלך איתו, העיר אותו והלך איתו לבית הכנסת שלה, בעיר ככה להתפלל. בתפילה, מישהו מהמתפללים קלט, הוא הכיר, הוא ראה פעם את רב סעדיה. מה? רב סעדיה גאון פה? כמעט התעלף. נגמרה התפילה, הוא ניגש אליו, לחץ לו את היד, שאל איזה שאלות בהלכה וקיבל ברכה, והוא כמעט התעלף. הלך אמר לאנשים, רב סעדיה גאון, רב סעדיה גאון, רב סעדיה גאון. זה עבר כמו אש בשדה קוצים, וכולם שמעו רב סעדיה גאון פה. זה יוצא מהבית הכנסת עם הרב, האורח שלו, והאורח שלו, הוא לא יודע שזה רב סעדיה גאון. והם הולכים, פתאום הוא רואה מאחוריו עוד אחד ועוד אחד. מה זה? חבר מביא חבר'ה? מה, אני הבאת אותך אליי הביתה, הבאת את כל אל? אז הוא שואל אותם, תגיד, מה אתם...
למה אתם באים אחרינו? אומרים לו, אחרינו? מי בא אחריך, יא אבל? אתה יודע מי זה? באים אחריו, לא אחריך. מי זה? אתה לא יודע מי זה אצלך בבית? אתה משוגע, זה גדול הדור, זה רב סעדיה גאון. איכשהו שמע את המילים האלה, הוא התעלף. הרב לבד, הזיעו מים, שפחו עליו, התעורר עוד פעם, מסתכל פעם, התעלף. עוד פעם, שפחו עליו מים. מה יש לך? אומר לו הרב, למה אתה ככה? מה קרה? אומר לו, רב סעדיה גאון, רב סעדיה גאון אצלי בבית. הוא אומר, אתה לא שמח שאני אצלך, אני אלך. הוא אומר, לא, הרב, חס ושלום. איך זה יכול להיות שהרב אצלי ואת מהדעתי? לא חיבדתי אותך. אבל אתה לא חיבדת אותי? מה עשית לי? אוכל, שתייה, עוגיות, מיטה מוצעת יפה, איזה קרית הבאת לי של סיליפוס פרופדי עם שקע, ישנתי כמו מלך. מה לא טוב? הוא אומר לו, כן, כיבדתי אותך. אבל לא כיבדתי אותך כמו שמכבדים רב סעדיה גאון, והייתי יודע שזה אתה, מה הייתי עושה? הייתי הופך את העולם. הרב הרגיע אותו, והרב העיד על עצמו, אומר, דעו לכם, כל ימי חיי הייתי בוכה כשהייתי נזכר בסיפור הזה. למה? אומר, כי כל יום הייתי צריך לעשות תשובה על אתמול. איזה תשובה? אומר, הרי כל יום אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא קצת יותר מאתמול. אתה לומד עוד תורה, אתה מכיר אותו יותר. אומר, אתמול, שלשום, לפני שנה, לפני שנתיים, הכרתי את הקדוש ברוך הוא פחות, אז עבדתי אותו לפי מה שהכרתי אותו, אז עבדתי אותו פחות. היום שאני מכיר אותו יותר, נמצא שאתמול לא עבדתי אותו טוב כמו שאני מכיר אותו היום. אז כל יום הייתי עושה תשובה על העבודה של השם שעבדתי אותו אתמול. איך עבדתי אותך, ריבונו של עולם, איך לא הכרתי אותך, לא כיבדתי אותך מספיק. כמה זה צריך להגיד לנו? כמה אדם צריך להתבונן ולשאול את עצמו? אנחנו אומרים בראש השנה, המלך הקדוש! המלך הקדוש. יש גמרא, מסכת גיטין. מי שהיה פה בתשעה באב, למד איתנו את הגמרא הזאת ביום בתשעה באב בבוקר. הגמרא אומרת שמה שרבי יוחנן, שמה היה את הבריונים, ירושלים הייתה במצור, והבריונים, היה שלושה עשירים בירושלים, בן ציצית הקסד, קל בסבוע, ונקדימון בן גוריון. כל אחד יכל לפרנס את ירושלים במצור במשך 20 שנה. רבותיי פעילי פלאות, באו הבריונים, כי לא רצו שיפרנסו את העיר במצור, רצו שיעשו מלחמה, אז הם מה עשו? שרפו את כל האוכל, ואז ראשונה מיטה ברעב, אז חייבים להילחם. אז רבי יוחנן אמר, אני חייב ללכת לדבר שם עם הרשעים האלה שם, לדבר איתם כדי להציל את ירושלים. אבל איך הוא יצא מירושלים? הבריונים לא ייתנו לו לצאת. אז ביקשו, הוא ביקש מאבא סיקרא, הוא היה ראש הבריונים, הוא דיבר איתו, היה בן אחותו. אמר לו, תשמע, נכון שאתה דוד שלי וזה, אבל אתה יודע, גם אני, כמה שאני ראש הבריונים, אני אעשה טעות, גם אותי יורידו. שם אין יותר מדי סנטימנטים. אני לא יכול לתת לך לצאת. אבל יש לי פטנט להגיד לך איך אתה יכול לצאת מירושלים. לא נתנו לאף אחד לצאת. איך אני אתן לך פטנט לצאת? אתה תוציא כל בעיר רעש, תעשה שמועה בעיר שאתה חולה. אחרי שלושה ימים יודיעו שאתה מת. ואז יוצאו אותך בהלוויה, ואתה כמובן חי לא מת, ובירושלים לא קוברים מתים רק מחוץ לירושלים. שימו אותך במיטה, יעשו יושב בסתר עליון, יוציאו אותך, שתצא, תעשה תחיית המתים, תקפוץ, לך לשם. אמר לו יופי, עשה ככה, באמת הוציאו כל שרב יוחנן מת, חולה ואז מת, הוציאו אותו בזה, הגיעו לשער, באו הבריונים, אמרו מי אמר שהוא מת, אולי הוא לא מת, בואו, תנו לנו לדקור אותו. אמרו אתם שוגעים, יגידו שדקרו את הרב שלהם, דוקרים את הרב שנפטר. מה אתם, השתגעתם? טוב, תנו לנו לדחוף אותו. אבל מה לדחוף אותו? תגידו, דחפו את הרב שלהם, בסוף נרגעו, עזבו אותם והם יצאו. יצא רבי יוחנן, קפץ מהמיטה, הנח אצלהם שם, אצל הקיסר. אמר לו, יא חביבי. אמר לו, שלום עליך, אדוני המלך. אמר לו, שלום עליך, אדוני המלך, אתה חייב מיטה פעמיים. הוא לא מניח מיטה פעמיים. אחד, שאתה מורד במלכות כי קראת לי מלך ואני לא מלך. שתיים, שימו לב לטענה הבאה. אם מלכה אנא עמי לא עתי תעדך, אם אני מלך איך לא באת אליי עד עכשיו? אמר לו חביבי, זה שאמרת שאתה לא מלך, אתה כן מלך. שמעתם פעם בן אדם כזה אומץ? זה שאתה לא מלך, אתה כן מלך. לא מלך, אתה כן מלך, אני אומר, אני לא מלך, גם אתה חושב חושפן, אני לא מלך. אתה כן מלך. ועוד מה תשמע שיגידו לך שאתה מלך. למה כתוב, והלבנון באדיר ייפול, ואין לבנון אל הבית המקדש, שנאמר, הר הטוב הזה והלבנון, ואין אדיר אל המלך, שנאמר, והיה אדירו ממנו, ואם אתה כבשת את ירושלים, עוד מעט יודיעו לך שאתה מלך. עוד לא יספיק לדבר, נכנסו, אמרו לו, המלך מת, מינו אותך מלך. ואלה, מה זה הדתיים האלה? הם יודעים את החדשות עוד לפני שהגיעו. מה הוא יודע הכל? מה זה?
טוב, והשאלה השנייה, אמרת לי, אם אני מלך, למה לא באתי עד עכשיו? גם על זה אני חייב איתה. יש לנו בריונים שלא נתנו לי להגיע לך. אנחנו נעלה לשתי השאלות. רבותיי, היה אחד הגדולים בוכה ואומר, אתה אומר המלך הקדוש, אומר לך הקדוש ברוך הוא, המלך הקדוש, אתה יודע מה אני צריך לפרק אותך? אם אני מלך, למה לא באת אליי עד עכשיו? אם מלכה אנה, אמה היא לא עתי לדעך. אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? למה לא באת? למה עד עכשיו לא ניגשת אליי לבקש סליחה? למה עד עכשיו לא ניגשת להגיד ריבונו של העולם, מכאן ולהבא לחושבנת דבר, אני רוצה להשתנות, אני רוצה לתת, אני רוצה להשקיע, למה? למה? איפה היית? ריבונו של העולם, יש בריונים. יש מלא בריונים שמשגעים אותי, מה אני אעשה? יש יצר הרע, יש פה, יש שם. הלו, יש כאן מלך. אבינו מלכנו, הוא גם אבא שלנו וגם המלך שלנו. וזה אמור לשמח כל אחד ואחד מאיתנו שהמלך, אותו אחד, שהוא, מה אם אומרים לך, אלו, יש לך משפט. אימאלה, אימאלה, שופטים אותי, זה פחד. זה לא סתם משפט. משפט אם תחיה, משפט אם יהיה לך פרנסה, משפט אם תהיה בריא שנה הבאה. מתי שום דבר לא סטטי, אין לך חותמת, לאף אחד אין ביטוח. היו אנשים שנה שעברה בריאים, השנה בר מינן הם כבר משלו. יש אנשים שנה שעברה הלכו על הרגליים, השנה לא. היו אנשים שנה שעברה יכולו לתפקד עם הידיים והשנה לא. היו כאלה שנה שעברה אלה עם ילדים והשנה אין להם. היו פעם שנה שעברה משפחה מאוחדת ועכשיו הם פרודים, גרושים, צרות, צרורות, לפועד אחר כך. מישהו יש לו איזו הבטחה? צריך סייעתא דשמיא, צריך תפילות. צריך תפילות. אז אומרים לך, יש לך משפט. מה יקרה השנה הבאה על כל מה שיהיה איתך? כל הכל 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 נכתב בראש השנה. אימאלה! אבל תירגע, תהיה רגע. מה? אתה יודע מי השופט? מי? אבא שלך. שתבוא שם עוד. זה מנחם קצת, אבל עדיין המשפט הוא משפט. מי לא נשפט כהיום הזה? למשפטתך עמדו היום כי הכל עבדיך. המשפט הוא משפט. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. חיים יקרים, אנחנו נהיה חכמים ולא נהיה, איך קוראים לזה? יש חכם ויש... אנחנו מנסים להיות חכמולוגים. פיקח, מנסה להיות פיקח. אל תהיה פיקח, תהיה חכם. אל תנסה לבלבל את המוח ולעשות תירוצים. תנסה לעשות את מה שצריך. כל אחד במקומו הוא, מה אני כן מסוגל לעשות לכבוד השם? לא מה אני לא מסוגל לעשות. לעורר אצלי בתוך הבטן רצונות. לגרום שיהיה לי רצון. אני צריך לרצות לרצות את השם. אני צריך לפחד מעבירה כפורח מן האש. כל אדם באשר הוא אדם, לפחד מאותם עבירות שהוא מכיר על עצמו, מה הוא לא טוב. אם זה בשבת ואם זה בטהרת משפחה, לא משנה, בן אדם. תתחיל לעשות פעולות, לרצות קודם. ואחרי שתרצה יכאב לך הלב ואתה תבקש מהשם ואתה תעשה פעולות, יהיה לך סייעתא דשמיא שאתה לא תאמין. אתם חושבים, תגידו לי, אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת. מה אני אעשה? זה אחד הדוגמאות הכי שרצות לי בראש. הרב אורי זוהר, מישהו פעם, אני שואל אתכם שאלה, יש סיכוי שאחד כזה יהיה תלמיד חכם? בן אדם בגיל 40 נמצא שובר קופות, חי כמו גוי, אין לו שום מושג ואפילו שמץ של מושג ביהדות, ולא דומה ליהדות. והיום נהיה תלמיד חכם עצום כזה, כזה מתמיד עצום. מישהו היה מאמין פעם לדבר כזה? לא, ואיך זה בכל זאת קורה? כי כשאדם רוצה, כי בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. החלטה! החלטה, רבותיי, זה הבעיה שלנו, החלטה. אנחנו, כן ולא, החלטה. כמו שאמרתי כרגע, מחר, אל תדאג, לאט לאט. החלטה! כאן ועכשיו! תחליט! ויש את התחליט, ואתה תקה על השולחן, תגיד, זהו זה, עד כאן יבוא ולא יוסיף, ואני לא מוכן להמשיך ככה. אנחנו בפנים. ניצחנו. רק שאנחנו נגיד, טוב, נראה. המילה הזאת, נראה, ירחם השם, מה זה המילה הזאת. נראה, אני אחשוב. אני אשן על זה. אני אבדוק את זה, אני אתייעץ. יש מישהו שיכול לייעץ לך יותר טוב מהקדוש ברוך הוא? הוא מייעץ לך, מה הוא אומר? הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, אם תשמע לי. תבחר בחיים. השם מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, אף נחלת שפרה עליי. אומר רש"י, אתה הנחת את ידי על חלק הטוב. אתה אומר לי, קח את זה. תבחר בזה. את זה תבחר. לכן, אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו יקבל על עצמו יותר רצון, יותר עשייה.
פחות תהיות, פחות מחשבות, רבות מחשבות בלבי שבעצת השם היא, תקום, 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 תפסיק עם הדמיונות שלך, תפסיק לישון, פשוט תקום, תתרומם ותעשה, ותעשה ותצליח, כן? וציווך אלוהים ויכולת תעמוד וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. דע לך, לא ימוש ספר התורה הזה בפיך, כשמחו אומר לי יהושע, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות את כל הכתובו, כי אז תצליח את דרכך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך, חזק ואמץ. אם אני ציוויתי אותך חזק ואמץ, מה הקשר? אם אני ציוויתי אותך אז חזק ואמץ, כי אני לא הייתי מצווה אותך בחיים משהו שאתה לא יכול לעשות. אל תערוץ ואל תחד, כי עם אחד עונה אליך בכל אשר תלך. אתם מבינים משהו זה? אני איתך. אבל אני שואל אתכם שאלה, אם מישהו השם נמצא איתו, יש משהו שהוא יכול לא לעשות? יש משהו שהוא לא יכול לעשות? אין דבר כזה. זה כוח שמימי. יקרא לך הים, ירד לך מן, יבוא לך בעירה של מרים. אתה לא מוגבל, לא מבחינת מקום, לא מבחינת כוח, לא מבחינת כלום, הכל פתוח. כי זה בורא עולה. אז איפה הבעיה? נזכה כולנו להתחזק בתורה ויראת שמיים תורה, נזכה בעזרת השם יתברך, למלא את החודש הזה ביראת שמיים, בעבודת השם תורה. אמן כן יהי רצון. רבותיי, אני רוצה רק להזכיר משהו אחד. וכדאי לכל אחד להטות אוזן. ראש השנה מתקרב. בעזרת השם יתברך, אנחנו כל שנה מוכרים ברכת השנה. ברכת השנה זה מה שנקרא, כותבים אנחנו על ה... כותבים פתק ושמים את זה על הארון הקודש. ואני אומר את זה גם לאלה שישמעו, שומעים אותנו עכשיו דרך האתרים, וידעו שזה כדאי מאוד. אז כותבים את השמות שלו, של בני משפחתו, וכל פעם בישיבה. זה לא איזה בית כנסת, רבותיי, זה ישיבה. אנשים קונים פתיחת היכל בבית כנסת. פה זה ישיבה שלומדים פה יום ולילה. ומגדלים דורות של תורה ויראת שמיים. אין ערך למעלה מזה. וכל פעם בשיעור, שפותחים את ההיכל, מוצאים ספר תורה, אני עומד, וקוראים כל הישיבה ביחד. זה לא עושים באף מקום. כל מקום ישר עושים מי שברך. אין מי שברך. אנחנו קוראים שיר למעלות כולנו ביחד, ואז אני עושה מי שברך לכל השמות. אפשר לי, שנה שלמה, מראש השנה עד ראש השנה. ובזה, שמות כמה זה? 2,000 שקל? 1,500 שקל, רבותיי. בן אדם קונה דבר כזה, בכל משנה את זה גם בתשלומים. יש לך שנה שלמה שכל הזמן, ורבותיי, אנשים אומרים לי, הרב, אתה לא מבין. אני עושה את ברכת השנה ואני רואה פילי פלאות. זה דבר גדול. קודם כל זה כסף שאתה עוזר לתורה. הדבר שני, יש לך ברכה גדולה שכל פעם פותחים את ההיכל מברכים, וזה בישיבה, ואומרים שיר למעלות לפני כן. ואני מברך אותה בברכות ארוכות, לא ככה, ממש בברכה, לכל, בכל, מכל כל. כל אחד יכול לזכות בדבר הזה, מי שרוצה יפנה לרבי שמואל, זכות גדולה ועצומה, שכל אחד יבוא ויגיד, אני רוצה לקחת, יידע גם את החברים שלו, כן? כמו שאנשים, יש כאלה, הולכים, קונים את זה באיזה בית כנסת, בית כנסת שסגור כל השבוע, פתוח רק בשבת, והגבאי, יש לו כיפה של שבת, וכל שבוע הולך עם קרחת בלי כיפה, וקושי שומר שבת והוא מברך אותך, תראה לך מה יצא מהברכה שלו. אתם מבינים? אני אומר, בן אדם יבין. יש לך מעלה גדולה לעשות את זה במקום כזה. אז הנה, מי שרוצה יכול לזכות. גם אלה ששומעים אותנו יכולים להתקשר לטלפון שלנו ל-03-909-1313 03-909-1313 ולבקש, הם רוצים ברכת השנה, והזכות שלהם גדולה ועצומה.